שלום לכולם, אחר צהריים טובים. אני שמח לפתוח את הכנס הזה. שמי מיכאל קרן, ואני ראש בית הספר לתקשורת חברה וממשל כאן במכללה האקדמית עמק ישראל. אני שמח לארח את כולכם, ואני מודה לכל מי שבא וכל מי שעומד לדבר, ובעיקר כמובן לעידו שארגן את הכנס יחד עם מכון מתווים. והייתי רוצה לומר כמה מילים לגבי שיתוף הפעולה הזה שבין המכללה האקדמית עמק ישראל לבין מכון מתווים, שהם שני גופי מחקר וחשיבה שיידעו עצמם לדו-קיום יהודי-ערבי. החטיבה ללימודי המזרח התיכון בחוג הרב-תחומי במכללה שלנו, בהנהגתו המצוינת של דוקטור עידו זלקוביץ', מציעה לסטודנטים וסטודנטיות יהודיים וערבים הבנה של התהליכים הפוליטיים באזור שלנו, תוך שימת דגש על המגוון הדתי והתרבותי המלווה את התהליכים הללו. מכון מתווים מצידו שואף לקדם את ההבנה הזו בעולם המעשה ולתרום לשלום בין ישראל, הפלסטינים ומדינות ערב, מתוך הנחה שהשלום דורש ראייה אזורית שקובעי מדיניות החוץ לא תמיד נתברכו בה. הכנס הנוכחי שעוסק בהשפעת שינויים בזירה הפנים פלסטינית על כוחות שונים באזורנו הוא איפה בעל חשיבות רבה. עכשיו, כמי שבאמת איננו מומחה לנושאים שידונו בכנס, הייתי רוצה בכל זאת שתרשו לי להביע הרהור אישי קצר ביחס לתפיסה האזורית שעומדת ביסוד הכנס הזה. כשהייתי ילד בכיתה ו', ואני לא יודע אם מותר לי להגיד, אבל גם שאול משאל ידידי היה אז באותו זמן בכיתה ו', אפילו שהוא נראה יותר טוב. כשהייתי ילד בכיתה ו', הקימו נתן ילין מור, בועז עברון ואורי אבנרי ואחרים את הפעולה השמית, שזו הייתה תנועה פוליטית שהציעה הקמה של פדרציה יהודית פלסטינית באזור תוך ויתור על הלאומיות. אני מוכרח לומר שכילד בכיתה ו' כבר מאוד מאוד התרשמתי והושפעתי מן הרעיונות הללו. לימים הבנתי שהנחת היסוד של התנועה, שגם היהודים וגם הפלסטינים יוותרו על היסוד הלאומי למען השתלבות במרחב השמי, היא חסרת סיכוי. אבל תרשו לי לומר לכם משהו שאולי ייראה מוזר, אבל לאחרונה נדמה לי שניתן לזהות ניצני תהליכים העשויים לעודד דו-קיום יהודי-פלסטיני שאינו מבוסס על הסדרים פוליטיים בין קבוצות לאומיות מוגדרות, אלא דו-קיום המבוסס, כפי שהגדיר זאת הומי בבא, מבקר הספרות הנודע, על ההכרה בזהות ההיברידית אשר מתפתחת באזור, ואשר אינה מבוססת על קטגוריות מובנות של מוצא, גזע ולאום. ההכרה בהיברידיות התרבותית המתפתחת לאיתה בין יהודים וערבים פלסטינים כאן בישראל, ניכרת בינתיים בעיקר בספרות הישראלית, למשל בנובלה הפרדס של בנימין תמוז, או בגוף שני יחיד של סייד קשוע. ולכן ייתכן שראוי לחשוב על האפשרות להקדיש את הכנס הבא, שמשותף לאקדמית עמק ישראל ולמכון מתווים, לשאלה כיצד תוכל ההיברידיות המגלה את המשותף לשני העמים ברמה הלשונית, התרבותית ואפילו הדתית, לשמש גשר לשלום. תודה רבה. תודה רבה לאקדמית עמק ישראל על האירוח שלנו פה. שמי נמרוד גורן, אני עומד בראש מכון מתווים. מתווים הוא המכון הישראלי למדיניות חוץ אזורית, שהוא מכון למחקר וחשיבה ומדיניות שעוסק ביחסים האזוריים של ישראל. בראייה שהיא רחבה, היא בודקת את יחסי ישראל במזרח התיכון, היחסים עם אירופה, היחסים עם מדינות הים התיכון, וכל זה במטרה גם להגביר את ההשתלבות של ישראל במרחבים סביב לה, גם לקדם שלום ישראלי-פלסטיני, גם לשפר את מדיניות החוץ הישראלית ולאפשר לישראל למצות את הפוטנציאל שבה. המכון עוסק בייצור ידע, בכלים שונים, דרך מחקרים וסדנאות, בעבודה של עמיתי מחקר ומדיניות, ועובד בזירות ציבוריות שונות כדי לנסות ולקדם רעיונות ושינויי מדיניות בהם אנחנו מעוניינים. בכנסת, במשרדי ממשלה, דיפלומטים זרים ומכונים כמו שלנו,
בעולם, אבל גם באזור המזרח תיכוני. במסגרת החבילה הזאת שבה אנחנו פועלים, אנחנו מזהים חשיבות רבה למעקב אחר ההתפתחויות שקורות בזירה הפנים פלסטינית. ובשנתיים האחרונות, יחד עם דוקטור עידו זלקוביץ', עשינו מחקר שוטף וניתוח ומעקב אחר התפתחויות פוליטיות, חברתיות, בתוך הרשות הפלסטינית, ברצועת עזה, בקשר בין פתח לחמאס, בשאלות הירושה של אבו מאזן, בפעילות הבינלאומית של הפלסטינים למימוש מטרותיהם, וראינו את זה ככלי מרכזי להבנת ניסיונות לקידום השלום. ובשבילנו זו הזדמנות טובה לשתף גם תובנות מהמחקר שעידו עשה גם כאן במכללה וגם אצלנו עם קהל רחב יותר, ולערב בשיח הזה באמת מומחים מובילים מתחומים שונים שעוסקים, ואני מודה פה לכל הדוברים שהגיעו לכאן וישתפו איתנו במומחיות שלהם, באמת מזוויות שונות, חלקם אקדמיים, חלקם מעשיים יותר. אני רוצה להודות לצוות שלנו במכון, שעזר להפקה של האירוע, ולכם, ולמכללה, וכמובן לעידו, ותודה רבה, ושיהיה כנס מוצלח לכולכם. ואני מזמין את דוקטור עידו זלקוביץ'. טוב, שלום לכולם, אחר הצהריים טובים. ראשית כל זו חובה נעימה מאוד להודות לכל מי שעזר, עמל, טרח, ובזכותו יש לנו את יום העיון המרתק הזה. אני רוצה קודם כל להודות לדוקטור יעקב אזואלוס, ראש החוג הרב תחומי במדעי החברה, שלולי העזרה של החוג והתמיכה, לא היינו מתחילים להניע את התהליך. חובה נעימה להודות לחברים שכבר הימים, דוקטור נמרוד גורן ולמכון מתווים, שהם השותפים הכי טובים שיכולתי לחשוב עליהם בתור אחד שהוא גם חלק מהגוף הזה הנהדר שנקרא מתווים, כאשר חשבנו ביחד על התמה המרכזית של הכנס. אני רוצה להודות לכל צוות החוג ולצוות המכון. אם אני אתחיל עכשיו להודות בשמות, זה לא יסתיים עד 7:30 בערב, אז אני פשוט במקום להודות לכולם משתמש במילה אחת גדולה, חזקה, חכמה, חשובה וחמה. תודה. אחרי שסיימנו עם החלק הזה, אני רוצה לעבור לנושא ההרצאה שלי כהרצאת פתיחה. אני אנסה להיות מאוד ממוקד, מרוכז, ולמעשה לנסות להניח פה מספר שאלות שידונו בהם המומחים הנפלאים שלנו, שהסכימו לקחת חלק והגיעו מכל רחבי הארץ. ואני רוצה גם כן להודות לכם, חברים, זה לא מובן מאליו, אני מאוד שמח להיות פה היום בחברתכם. הנושא התמטי שלנו היום הוא שינויים בתוך הזירה הפנים פלסטינית והשפעתם על מדינת ישראל והמזרח התיכון. כמו שפרופסור קרן הראה, אנחנו היום נמצאים בעידן של זהויות היברידיות. אנחנו כבר לא חושבים יותר במונחים של שחור ולבן, ועל אחת כמה וכמה שאנחנו דנים בפוליטיקה המזרח תיכונית ובנפתוליה המורכבים, גם אני חושב הצבע האפור הוא איננו מספיק על מנת לתאר את התהליכים שנמצאים בטווחי הביניים. השינויים הפנימיים שעוברים על החברה הפלסטינית ועל המערכת הפוליטית שלה נוגעים ומשפיעים באופן ישיר וחד משמעי על התהליכים הפוליטיים והחברתיים העוברים על מדינת ישראל. אנחנו הישראלים והפלסטינים חיים במערכת של כלים שלובים, וככל שנקדים ונבין זאת, יהיה לנו גם יותר קל להתנהל זה מול זה, כאשר צריך להתנהל זה מול זה ברמה הלאומית, וזה עם זה כאשר אנחנו מתנהלים כאן בתוך המרחב הפנימי של מדינת ישראל. כי הזהות הפלסטינית היא זהות מורכבת, היא זהות היברידית, היא זהות אשר הקו הירוק בינינו לבינם אינו באמת חוצץ אותה, אלא הוא רק עוזר לשני הצדדים לפתח היבטים ייחודיים של זהות. מזה כעשור, כאשר אני עובר מהמרחב הזהותי למרחב הפוליטי, המרחב הפלסטיני מתנהל כאשר קיימות בו שתי ישויות מתחרות, שכל אחת מהן תופסת את המרחב לפי חזון שונה. אני מדבר כמובן על הרשות הפלסטינית בגדה המערבית אל מול הישות הפוליטית האמירות, אם תרצו, כך היו כאלה שכנו אותה, אבל אני לא אוהב את
את המונח הזה, הישות הפוליטית שמנהלת תנועת החמאס ברצועת עזה. כאשר אתם מסתכלים על העשור האחרון, עשור של פיצול בין שתי התנועות הללו, ניתן לומר שבסופו של יום דווקא המפצל והמפריד יצר את המחבר והמשתף. תשימו לב להצהרות האחרונות של מנהיגי תנועת החמאס ולמסמך המדיני משנת 2017. מה שחמאס, עם כל האג'נדה הידועה שלה והאמנה הכבדה והמרחב התיאולוגי שקבל את ידיה ואת רגליה, אבל מהרגע שהיא לקחה על כתפיה למעשה את הובלת השלטון ברצועת עזה והפכה מגוף אופוזיציוני שהיה יכול להרשות לעצמו להיות כבול אך ורק בשיח הזה של מה אני רוצה ומה אני חושב שצריך להיות, אבל מהרגע שהיא לקחה לעצמה את האחריות ולא יכלה להיות תנועה מבודדת אלא הייתה חייבת לדאוג לבעיות היום יום, התנועה הזאת החלה לעבור שינויים מהותיים, שינויים שניתן לתארם כמרחיקי לכת. העשור הזה של פיצול בין הגדה המערבית לרצועת עזה הפכה את חמאס של 2018 לתנועה הרבה יותר פרגמטית מזאת של 1988. חברים, חמאס היום עברה כמו שעבר גם אש"ף בשנות ה-70 וה-80 ולאחר מכן בתקופת הרשות הפלסטינית, חמאס היום חובה בדיוק את אותם תהליכים גם של מאבקים פנימיים, מאבקים בין דוריים, והמפצל יצר שוב את המחבר, את המשותף. חמאס היום בדיוק כמו אש"ף של שנות ה-70 מחפשת למעשה להתנער מהכבלים הדוגמטיים התיאולוגיים שלמעשה הוא מחייבים את הפרקטיקה הפוליטית שלה בתור תנועת אופוזיציה. אנחנו מדברים על חמאס שונה, על חמאס שמחפש את דרכו, על חמאס שאולי עדיין מאמין בחזון אוטופי של הקמת מדינה אסלאמית, פלסטינית, אבל מבין בד בבד באותה השעה שהחלום הזה של אחרית הימין מתנגש עם הצרכים של המציאות היומיומית. זהו בדיוק אותו תהליך שחווה אש"ף ב-1974. ולכן כאשר אני אומר רב המשותף מהמפריד, זאת אומרת שלמעשה היום, בשנת 2018, השינוי המהותי בדפוסי ההתנהלות של חמאס ובהבנת המרחב שלה, נובעים מהעובדה שהיא הפנימה שמדינת ישראל כאן על מנת להישאר. שמדינת ישראל, ששייח יאסין כתב שהיא עתידה להיעלם בשנת 2048, וששייחים לאורך שנים רבות במסגדים הטיפו וגייסו צעירים בשם הרעיון הזה שהפרויקט הציוני הוא פרויקט זמני, התובנה הזאת היום בקרב ההנהגה של חמאס משנה באופן דרמטי את דפוסי הפעולה שלה. זו הנקודה שיוצרת את האפשרות להידברות בין פתח וחמאס. וכאשר אנחנו בוחנים באמת את הדיאלוג הפנימי בין שתי התנועות הפוליטיות הללו, שימו לב לאופי השיח. תנועת החמאס היא זאת שבשנים האחרונות, בעיקר בשנה, שנה וחצי האחרונות, מתוך הבנה פרגמטית של המציאות, ואולי זה המקום טיפה לחדד את המונח פרגמטיזם. פרגמטיזם זה הכרה במגבלות הכוח, זה לא אומר שאתמול בבוקר הם הצטרפו לקונגרס הציוני הלמד ח', אבל מתוך הבנה פרגמטית של המציאות, הם רצים אחרי מנגנוני הכוח הפלסטינים והבין הערבים, ומחפשים להשתלב בהם. היום האתגר הראשון במעלה מבחינת חמאס, זה אתגר הפיכתה לתנועה פוליטית שזוכה ללגיטימציה גבוהה במרחב הערבי, והם מבינים שהדרך לשם חייבת לעבור דרך, פיתוח של שורת הסכמות רחבה מול מדינת ישראל. זה שינוי דרמטי
של השנים האחרונות, בעיקר של השנה וחצי, שנתיים האחרונות, שלצערי לא שמים אליו, לא נותנים לו מספיק תשומת לב בצד שלנו הישראלי, שלפעמים עדיין מסתכל על הפלסטינים בצורה מאוד מאוד דוגמטית, של כל הפלסטינים כמכלול אחד ולא של תפיסות שונות, תפיסות עולם שונות, המתחרות זו בזו. אל מול השינויים הללו שעוברים בתוך תנועת החמאס, שכן עדיין יש לצד ניצי, ולצד הזה לא יכולה לוותר, אבל הצד הניצי נדחק אחורה, אנחנו צריכים לשים לב גם לתהליכים שמתרחשים בצד המקביל, ברשות הפלסטינית של הגדה המערבית, בתנועה הלאומית הפלסטינית בהובלת הפתח. תנועה לאומית שבאופן פרדוקסלי, על ידי אימוץ שיח של פשרה, החלה לאבד מנכסיה ההיסטוריים, וכרגע היא עסוקה בלנסות אני לא אומר להמציא אותה, אלא לנסות וליצוק בהם תוכן מחודש. תנועה לאומית שנמצאת שרויה יותר מדי זמן במאבקים פנימיים, ולא ידע להתאים את השיח הפוליטי שלה ואת החזון המדיני אל המציאות הקיימת. תנועה לאומית אשר עסוקה בשימור הכוח הפוליטי במקום בסרטוט אופק של עתיד ותקווה לבני הדור הפלסטיני הצעיר באופן חד משמעי. אל הוואקום הזה עדיין החמאס לא השכילה להיכנס, ואני מניח שזה אחד מהאתגרים הניצבים כרגע בפתחה, ואולי אחד מכיווני הפעולה אליהם תשאף חמאס בעתיד. ולא בכדי הדרישה המרכזית שלה היום היא השתלבות במנגנוני אש"ף כדרך הפרגמטית שתאפשר לה לקחת חלק בתהליכי קבלת החלטות בזירה האזורית. כאשר אנחנו שוב מנסים להשוות בין שתי התנועות, הרשות הפלסטינית פתח אש"ף אל מול החמאס, צריך גם לשים את הדגש על עוד הבדל ביניהם, ההבדל הבין-דורי. וההבדל הבין-דורי הזה ולעיתים גם מכתיב על כיווני פעולה פוליטיים. בעוד אש"ף נכנס למשבר כאשר הוא לא ידע להתאים את עצמו למציאות הקיימת, אחרי שנות ה-2000, תנועת חמאס מבחינת הנגישות שלה לציבור, היא תנועה שמייצגת מבחינה סוציולוגית דור פלסטיני צעיר יותר. דור פלסטיני שגדל במציאות של מאבק מדמיד ברשויות הישראליות. דור פלסטיני שעבר גם את התהליכים הרחבים יותר של הדתה במרחב המזרח תיכוני, והיה פחות מחובר להשפעה מערבית שחלחלה את דפוסי ההתנהלות הפוליטיים ותפיסות הפרקטיקה הפוליטית של הנהגת אש"ף בשנות ה-90. במובן הזה אני אומר ששתי התנועות מציגות חזון חברתי שונה לפלסטינים, שזו חברה קונסרבטיבית ומסורתית באופן מאוד רחב וגס, אבל לחמאס יש יתרון שהיא מציגה משנה חברתית מאוד סדורה, מאוד ברורה, אל מול אש"ף פתח, שמנסה להציג מודל של מדינה מודרנית שבה למעשה המיזוג הזה בין אסלאם ולאומיות לא קיבל עדיין את הגוונים הסופיים או את החזון. היכולת של חמאס נכון להיום להשתלב במנגנוני אש"ף היא תלויה לא רק ברצון הרחב או יותר נכון, לא רחב, הייתי אומר שהיכולת של חמאס להשתלב היום בתוך המנגנונים של אש"ף היא תלויה לא רק ברצון המזמין או ברוחב הלב והנדיבות של ההנהגה הוותיקה של אש"ף, אלא גם ביכולת של השחקנים האזוריים, וזו נקודה השלישית שאני רוצה להעלות ואיתה אני אסיים, להשפיע על התהליכים הפנימיים בתוך החברה הפלסטינית. כאשר אנחנו מסתכלים היום ממעוף הציפור על האופן שבו מתנהל הסכסוך הפלסטיני
בעשור האחרון, אנחנו רואים ששני הצדדים היו עסוקים בעיקר בשימור הכוח. ולמעשה, אם יהיה שינוי בעתיד, הוא יהיה תלוי ביכולת של השחקנים החיצוניים והמערכת האזורית הרב-ערוצית להיכנס אל תוך התהליך הפנימי הזה ולנסות להיות לא רק מתווך, אלא גם גורם שיכול למשוך את שני הצדדים לכיוון פעולה משותף. מהנקודה הזאת שבה אני גורש שמערכת רב-ערוצית היא הכרחית על מנת לנסות ולמצוא פורמולה שגם תעזור קודם כל בראש ובראשונה למציאת פתרון למצב המורכב שבו שרויה המערכת הפוליטית הפלסטינית, והיא גם הכרחית בסופו של יום בכל ניסיון לנסות ולרשיב אל שולחן המסע ומתן את שני הצדדים, הישראלי והפלסטיני. אני אסיים את דבריי תוך כדי הנחת מספר שאלות לדוברים שאני מקווה שהם יענו עליהם בהמשך היום עיון. השאלה הראשונה, האם באמת מעבר למחלוקות הפוליטיות והתרבותיות בין פתח וחמאס, שני הצדדים באמת מעוניינים להגיע לפתרון בדמות הקמתה של מדינה פלסטינית מודרנית מאוחדת שתהיה בעלת שליטה סוברנית גם על הגדה המערבית וגם על רצועת עזה? אם לא כך המצב, האם הפתרון של מערכות ביניים ושל הסכמים זמניים יכולים לשרת את שני הצדדים בתהליך של ייצוב המערכת האזורית ולא רק בניהול המערכת היחסים הפנימית ביניהם והחיצונית אל מול מדינת ישראל? והשאלה השלישית היא, מהו מקומו ותפקידו של הדור הצעיר, ואני מניח שרונית התייחס לזה בפרטי פרטים, במערכת הפוליטית הפלסטינית? האם בסופו של יום תקום מלמטה איזושהי מחאה בין דורית, דור פלסטיני רביעי במספר, שישכיל גם לשנות את תנאי המשחק ויצליח בסופו של יום להכפיף את המערכת הפוליטית המסורתית לבעיותיו? השאלות הללו יעלו, אני מניח, בהמשך יום העיון. אחד מהלקחים שאני למדתי כאשר עוסקים בפוליטיקה מזרח תיכונית ועל אחת כמה וכמה מנסים להבין ולנתח את הבעיות המורכבות שעוברות על החברה הפלסטינית, היא שלפעמים אנחנו צריכים לגשת אל הבעיות המורכבות הללו ולדבר בכמה שפחות סימני קריאה, תוך כדי אימוץ של סימני שאלה וסימני שאלה רבים ככל הניתן. תודה רבה.